פנימה. זה למעשה גם כן מערכת של אספקת מים ביחד עם אבקה, שלמעשה ביציאה אמורה להוציא קצף, אוקיי? לדיכוי האש, שפשוט מורכב ממגוף ראשי ומגוף ראשי שישה צול, מגוף שמספק את כמות האבקה שהוא צול וחצי, עם מכשיר שלמעשה קובע את אחוז האבקה שנכנסת לתמהיל המים ויוצא קצף משם. בדיוק במספרים אני לא רוצה להגיד. זה כל המערכת עם סינון, אוקיי? כמו סקיד, למעשה זה סקיד.